הסיפור שלנו מתחיל בבוקר בהיר במיוחד. השמש מאירה על אצטדיון טדי שבירושלים, ותאמינו או לא, אפי הנמר נמצא יותר קרוב להילל פרודי משהיה אי פעם. הילל! תוריד את החשקוני! השניים נפגשו במקרה, ובוא נגיד שפגישתם הייתה מחממת את הלב. הילל, אל תפחד, אנחנו חברים! אני לא אעצור אותי, הילל! הילל, אל תלך! הילל! השניים התחילו לחבב אחד את השני, אין לי מושג למה, והתחילו לשחק במשחק הנקרא יש לי קטן. ובהמשך, אפי עזר להילל לחפש כוסיות. אתה מספר אחד, אוהבים אותך! בניו יורק. אחרי כמה שעות של כיף, אפי והילל הלכו יחדיו לקניון מלחה, לדעת מי שותה יותר מהר, כי תמיד צריך לדעת מי שותה יותר מהר, כי מי ששותה יותר מהר, הוא שותה יותר מהר, כן די. אחרי כמה משקאות חריפות, שוטים של פיוסטי, הילל ואפי השיכורים יצאו מקניון והתחילו לדבר לעניין. הקוקי! הקוקי בקוקי! הקוקי בקוקי, תן לה בטוס שתהיה מבסוטה! ממש מחמם את הלב, הם נהנו ונהנו ונהנו, עד שסבתא של אפי התקשרה. כן! איפה אתה? כן אלי, שומע? זה לא אלי, זה סבתא שלך. אפי, איפה אתה? אפי, אתה בבית? אפי, חמוד שלי. אפי. כן נשמה. חכם סיני אמר לי פעם, מה ששנוא עליך, יש לי פצפון רצח. אבל עזבו את זה, נוהגים לומר, כשנהנים, הזמן עובר מהר. אז אפי המסכן לא שם לב שהרכבת שלו כמעט יצאה. יאללה, הילל, חייבים להגיע לטרבלינקה, לתחנה האחרונה! לאוישוויץ, חביבה לאוישוויץ! בוא, אושוויץ מולנו, אוישוויץ, טרבלינקה! בוא לטרבלינקה, לאוישוויץ, למשרפות! היטלר מחכה לי! לכל סוף יש התחלה, ולכל עדן יש קצק. השניים נפרדו בשעות הצהריים. באמת, נעים להכיר אותך. הילל, אוהב אותך, מת עליך, חיים שלי. והם חיו באושר ואושר, עד היום הזה.